ענק. אנחנו עם 8:30 לסיום, והמשחק פה נפתח לגמרי, ועבירה בלתי ספורטיבית עכשיו שנשרקת לראשון לציון, וזה אומר שתי זריקות וכדור מהצד ואפשרות להוריד כאן את ההפרש ל-4, אולי אפילו ל-3. בפוזיישן הזה נראה מה קרה כאן שוב. All the way מסתובב על עידן זלמנסון, ואין פה עבירה בלתי ספורטיבית לדעתי, אבל זה בסדר, כי היו כמה שריקות שהתפספסו לצד של גלבוע גליל, והעניינים מתחילים להתאזן.